ואני עובר לשלב המכונה. במכונה אני שם מספר 5, גם 4 יכול לעבוד, ואני הולך להתחבר בעצם לגזירה הראשונה של ה-U. דגש מאוד חשוב למספרים האלה, זה בעצם, בגלל שאני רוצה לשמר פה מסה, לייצר צורה משולשת. זאת אומרת, אני לא נכנס פנימה עם המכונה, כי אז אני אוריד את כל הנפח הבריא שהוא רצה לשמר. מה שאני ארצה לעשות זה פשוט לצאת עם המכונה טיפה יותר החוצה. אז כמעט ולא רואים את ה-U שגזרתי בהתחלה, וזה מעולה. אחת הטעויות הכי נפוצות שאני רואה בדרך כלל בשלב הזה, זה פשוט להוריד את כל המסה פה. ממש לא טוב. המסה הזאת מייצרת צורה סימטרית לראש. ואם אני אוריד אותה, אני בעצם יהרוס את התספורת לגמרי. מה שאני ארצה לעשות זה להתחבר לאורך הזה, לא להוריד אותו. עוד משהו חשוב בטייפרים, זה שהמסה באזורים האלה היא בעצם מה שהופכת את הטייפר לטייפר. בעצם הגלח על אזור קטן והמסה באזורים הגבוהים יותר. זה ממש רק כדי להתחבר לגזירה שעשיתי עם ה-U. כנ"ל גם בצד השני. סיימתי להתחבר ל-U.